משווה, מה פתאום זה מתחיל דקמה להשתחרר? השתמש, היה שהוא צ'ר, נפל לו התחת. זה בדיחה של מוסכניק. כן, אני יודע, זה קצר לי. מה זה הזברה? צריך להביא את זה, צריך להביא את דני קרמן פעם פה, בואי נה, הוא חזק ובדיחות, דני. יוסי. מי, דני? כן. כבר מזמן לא ראיתי אותו. באמת? כן. בואו, אני אדבר עם הבן שלו עכשיו. תומר, כן. כן, עם תומר גם עבד. תומר מוכשר? אני לא יודע, הוא לא עבד בציור, הוא עבד ב... הוא עושה גרפיקה. הוא עימד את הספר. כי הוא גם מתעסק בתחומים האלה. אבל הוא בחור מאוד נחמד, אני לא יודע איך הוא יוכל. גם נחמד מדני? דני הוא יחיד במינו, דני הוא אורגינל, זה לא... אין כאלה. אין שניים, אה? אין שניים. הוא גם מוכשר כמו שלושה שדים. וגם שד כמו שלושה מוכשרים. הוא יר לדעתי 300, 400, 500 ספרים, כל אחד אחרת. עשה תערוכה, אתה ראית אותה? אני דיברתי איתו פעם, רציתי לקנות ממנו את כל ה... הוא רצה לקרוא את האורגינלי. כן. אמרתי לו, אתה יודע, אל תמכור. אני רוצה לקנות את הכל ושמר את זה, יצא כסף וזה. לא יודע, בסוף זה לא יצא, לא הסתדר לי להגיע אליו. אז זה החמצה, זה לקנות כל הקולקציה. יש לך כסף לקנות את הכל? מה? יש לך כסף? יש לו. אני עורך דין שלי. יש לו יותר מדי.